כל יהדות ערב לא היה להם שם משפחה אלא שם בן, אבא וסבא, והם היו מקצוע, הכניסו גם את המקצוע. ודוגמה אני אומר זה ג'אמצ'י, את יודעת מה זה ג'אמצ'י? לא. ג'אם זה, הנה זה הזכוכית, משפחתו התעסקה בדברים האלה, אז נדבק להם. כן, כמו כל היהודים בעצם. כן, כן, כן. אבל אין שם משפחה, שם האבא והסבא. כן. עכשיו, איך נהיה אלון? הרי אין שם אלון. אני הייתי יחזקאל כדורי, אמרתי, כולם שואלים, איזה משפחה? אני אומר, יחזקאל, אבל כדורי זה פרטי, אמרתי, בסוף אני משנה לאלון ונגמר הסיפור. שהגענו לארץ ב-1951, הגענו לשדה תעופה לוד, לא בן גוריון, לוד, ומשם לשער עלייה. משם שער עלייה היה סיסו ושמחו, כמה אנשים היו, משם מפזרים את, את המשפחות למעברות. לא יודעים איפה זה, מה זה, מה זה, וכל אחד, ואנחנו... כיוון שאחי הוא בא דרך איראן, הוא ברח פעמיים, פעם השלישית הצליח, הוא אמר, אנחנו נגור בחדרה, זה בין, זה באמצע הדרך, בין חיפה לתל אביב, חדרה זה הכי טוב. התברר שהבחירה לא הייתה כל כך טובה, אבל לא נוגע. סוף הגענו לתל אביב. לא נורא, כך שהגעתם. כן. כן. כל עיר הקרבתי היו 140 אלף. זאת אומרת, אם אני לוקח את העיר ארביל, סך הכל היו 5,500. בבסרה זו העיר הגדולה יותר, הם היו יותר. זה סך הכל יהודים. עיר הקרבתי, 140, ככה, פחות, אומרים 140 אלף. כן. עיר הקרבתי, כל עיר, כל הערים, נגיד, בגדד, 100 אלף איש. למה התנפלו על בגדד? כיוון שם היו עשירים. שם היו המלומדים, שם בא, אבל העשירים לא נפגעו פה. כיוון שהם לקחו שומרי ראש. הם לא ידעו זה, אבל העשירים גרו במין חומות כאלה. ויש להם כסף. יש להם משרתים, יש להם הכל. אלה העשירים, אבל שם בעיראק אין ביניים. או עני או עשיר. עכשיו אני חוזר חזרה, בזמן הפרהוד אני הייתי בן 5. אחרי שהבית נבזז על ידי הפורעים הערבים, וזה בחודש יוני, כבר התחלנו לישון על הגגות. ישנים על הגגות בגלל החום, זה 40 מעלות חום ביום. ואמא הייתה אישה, הייתה מפרקת את הסיליקט וזורקת על הזה כבר. אבל אני זוכר את עצמי... למה הייתה מפרקת את ה... זורקת על הזה שבאו נחשול לתוך הפרוסדור נכנסו. לא עלו למעלה. למטה לקחו מה שצריך, בסוף פתחו את כל הזה, נשאר רק ארון אחד. לא, ארון כבד לא לקחו. הייתה זכוכית באמצע מרוב הכעש, שברו את הזכוכית, ואחר כך לא היה מה לקחת. אבל היא, אני ואחי מנחי ומשה מתחת למיטה. אני בן 5, את זה אני זוכר. רגע, אני אלון. אני אלון כדורי. כן, ואחי. ואחים מנחם, שהוא יותר גדול, ומשה. היינו מתחת למיטה לשמור עלינו. כן. ופה אנחנו מתחיל המסע, נגיד בגיל מאוחר יותר ללכת לבית ספר. הראשון לא הלכתי לבית ספר, שלחו אותי למדרש. מה עושים במדרש? לא כותבים. לומדים תורה, ויש גם ארוחה צהריים שזה קערת אורז. צריך ללמוד, צריך לכתוב, אז כל העניים בבגדד למדו בספר מנשי סאלח. בספר מנשי סאלח? מנשי סאלח, כן. המורה שלו, המורה קראו לו אוסטאד דהוד. המורה, דהוד הזה, סעד דהוד? דוד, דהוד. כן, דוד. דוד, דוד. לא, דהוד, אומרים עמו דהוד. נכון, עמו. הוא עמד, עומד בשער,
מי שמאחר, הוא לא אומר, לך תביא את אמא שלך ואבא שלך, הוא אומר, תפתח את היד. אז יש לו סרגל, הוא מכה ככה, חורף, קיץ, מכה, ומרגישים את זה טוב טוב, אולי פעם הבאה לא נאחר. עכשיו, כשאני הייתי הולך לבית ספר לבד, לא פעם ולא פעמיים התנפלו עליי נערים הערבים, קראו בגדים, הייתי הולך לבית ספר, מה זה? אני אומר, התנפלו עליי, בסופו של דבר, אמר, רגע, אנחנו, יש לי הצעה בשלך, במקום שתבוא לבד, איפה שהשכונה שלך תבוא ארבעה ילדים, ואז הם לא יכולים, זה חמישה. משם הגעתי נגיד בגיל 14 כבר, זמן העלייה לישראל. עכשיו כל... בשנת 51, נכון? בשנת 51, אבל ב-1950 עבר חוק בפרלמנט, קוראים לזה המג'לס. איך אותו? מג'לס, הפרלמנט, מג'לס, לא, מג'לס, מג'לס. מג'לס. מג'לס, זה הפרלמנט בעיראק, מג'לס קוראים לו. כן. ב-1950, הממשלה ראתה, אומר, היהודים בורחים, כמעט ברחו כבר 10,000 דרך איראן, אנחנו רוצים להפיק מהם תוך, אז הוא אמר ככה, כל יהודי שרוצה להגר לישראל, יבוא לרשם. כן. מכל עירק באים לרשם על מנת לעלות לארץ. ברגע שנרשמו, האזרח היהודי הפך לאוויר. אין. אין לו שום דבר. כלום, הוא אוויר. את הרכוש הוא לא יכול למכור. אם יש לו בית, לא יכול. זאת אומרת, יהדות עירק רבתי השאירה רכוש ענק, ענק, מה זה ענק? בתי כנסת, בתי ספר, בתי חולים, הכל נשאר. זאת אומרת, בקודה מהממשל, ממשלה העיראקית, כל משפחה צריכה לצאת עם שתי מזוודות, מקסימום. כן. זאת אומרת, במשך 2600 שנה שהיהודים שהיו בבבל העתיקה, 2600 שנה, זה מגירוש נבוכדנצר, הגליה. זאת אומרת, יוצא שהיהודים בבבל היו לפני האסלאם ולפני הנצרות. האסלאם, שמוחמד ייסד את האסלאם, זה היה 632, זאת אומרת, הם לא יכולים לבוא להגיד איפה הייתם, אנחנו לפני האסלאם ולפני הנצרות, בבבל. אמרנו שב-1950 עבר בפרלמנט, ב-1951 התחילה העלייה הגדולה, הכל באווירונים, ב-1952 הועתקה גלות בבל, זאת אומרת, עיר הקרבתי, כמעט שלא נשארו, אולי נשארו אולי 20 איש, לא יותר. שמרו על הגחלת, אבל כיום אין אף אחד. אוי, תראה, את הכוס הזאת יש לי של הקידוש. זה לא כזה, זה בשביל... סליחה. משהו אחר. שיש לך כובע כמו זה וציפור למעלה. זה צריך קצת ככה. כן, כמו שזה. זה טוב, רגע. אותנטי. אני הולך להביא נענע. ככה צריך. יהיה בסדר. זה חנויות חנוכיות מהארץ? הכל פה, הכל פה.